הגענו לתאונת דרכים קשה בכביש 6, שמעורבים במסעית ושלושה כלי רכב. באחד מכלי הרכב היה פצוע לחוד עם פגיעה רב מערכתית. ברכב נוסף היה עוד פצוע ששכב מחוץ לכלי הרכב עם פגיעה רב מערכתית. ברכב שלישי היה פצוע בהכרה מלאה, פצוע קשה, עם חבלת ראש וחבלה בגפיים. שאר הפצועים היו בהכרה מלאה מחוץ לכלי הרכב, שפונו על ידי אמבולנסים וניידות טיפול נמרץ של מגן דוד אדום לבית חולים מאיר בכפר סבא, לניאדו והלל יפה. Hola, ¿cómo estás?